דודי, לא, אני רוצה לתת לו לצחוק. למה אתה מתערב? אנחנו... מי לא אחד? אבל הוא צוחק שנותנים לו אחד בידיים, לא רחוק. לא, עזוב! Extremely awesome! אתה רואה? אמא, אמא, אמא. רגע. זה היה ככה. ואז הם התנגשו ביחד. זה עצר וזה המשיך. מה זה? למה אתה משחק? לא. למה? כי סיימתי את הרד רגע. סיימת אותו מתאפה. דון דון. תסובב אותו עוד פעם. לא מסתובב לבד. חליפה קלה. That was awesome! Let's go again! מי לא לידו שיוכל לגעת? Beat that. תני לי אחד, סלוזי. תני לו גם אחד. אוקיי. אבל תני לו, לא לגעת, תסובבי לו שהוא נותן את לו בידיים. אבל הוא לא נותן לי. תראו שיתפוס אחד ויתהפך. I stopped your room, not mine. What the? Can I have this one back? I stopped three and continue. Boom! Boom! Up! Up! Ooh! Where did you go? Nice work, Slowpoke! Oh no, you don't! עוד קצת חסר לו, קצת, תתהפך כבר, תתהפך. כך. דוקה, מה את משחקת? מה? במה את משחקת? בדריידלים. דריידלים? כן. על אחותך, דריידלים. כן, צילמתי את הדבר. מה את משחקת? בדריידל! זה לא דריידל, מה זה? סבבון. סבבון? סבבון. זה סבבון? זה סבבון. זה סבבון. איך ברוסית? סבבון של חנון. מה זה? שחמר של הבריחון של חנון. אתם מכירים את השיר עוד דריידל דריידל? יא. עוד דריידל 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 דריידל. לא די, תשאיר אותו כמו שצריך, לא? אני לא יודעת איך. I made you. I made you. אתם לא יודעים את השיר על הדריידל? שכחנו! תשאירו לי אפי קריסמס נראה. You wish you a merry Christmas. תודה, את זה את יודעת, אה? תודה רבה. We wish you a merry Christmas. תודה רבה! אתם לא יודעים. בזה גמרנו. דריידל, דריידל, דריידל. זה ביבון סוף סוף סוף, אתם יודעים. I made you out of clay. I played with it in the bathtub. I tripped on it before. לך, אני אעזור לך להתאפל. איך, שם, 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 וופ. אוי, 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 פגעו לו בראש. פגעתם לו בראש, אוי. הרד, אל תזרוק את הסביבון. אתה גם רוצה להגיד משהו למצלמה? במה אתה משחק? אה? מה אתה משחק? מה עם הדחורים שלך? מה, מי? מה קרה? יאללה, תגידו ביי ביי. ביי! ביי!